נמצא, אנחנו ב... השם שמעתי שימחה כרך א', עמוד קופה אין א', נמצא, שכל מה שהוא סובל איסורים, הוא על משהו נפרד מהשם יתברך, בזה שהוא מדבר לשון הרע על ההשגחה העליונה. זאת אומרת, כשאדם הולך במסלול של אהבה, ומנסה לקיים את רצון השם, ויש עליות וירידות. אז האנשים האלה, היה אצלם דבר כזה שהם סבלו איסורים, בזמן שהם מרגישים הרגשות לא טובות, אז הם מדברים לשון הרע על ההשגחה העליונה. אז זה יכול להיות גם בן אדם לחברו. הרבה פעמים, בזוגיות למשל, שהבעל תוקף את אשתו, או אישה תוקפת את בעלה, ויש אחר כך איסורי מצפון. מדוע? רוב ההתקפות שתוקפים אחד את השני, זה בגלל בעיות פנימיות של התוקף, ולא בגלל בעיות אמיתיות של הנתקף. בדרך כלל זה כך. כלומר, התוקף נמצא בבעיות, במצב רוח לא טוב, באיזה חרדות, וכתוצאה מזה הוא תוקף. המותקף מצידו צריך לדון לקו זכות את התוקף, ולקלוט את הדבר שהתוקף נמצא במצוקה, ולכן הוא תוקף. לא שבאמת הוא עוין אותו ושונא אותו, אלא יותר נכון לומר שהוא שונא את עצמו, והוא מוציא את השנאה העצמית ואת האיסורים הפנימיים שלו החוצה בצורה כזאת. אז המותקף צריך לדון לקו זכות את התוקף ולשתוק. אבל התוקף, הוא נמצא בתוך איסורים, הוא מתבשל בתוך האיסורים של עצמו, שבגללם הוא מתקיף, ואחר כך מתווספים איסורים על האיסורים. בעצם זה שהוא מייסב צער לאחרים. וכאן הוא מדבר על זה שהוא מדבר לשון הרע על הבורא. וזה מצב לא טוב. זאת אומרת, כאשר אדם מדבר לשון הרע על מישהו באמת נקי, והדיבורים הללו של לשון הרע שלו, הם באים מצד הפגיעות של עצמו, שהוא פגוע ושהוא מיוסר. אבל זה סוג של חילול הקודש. זאת אומרת, הוא מדבר לשון הרע על מישהו באמת נקי לגמרי. אם הוא מדבר לשון הרע על הבורא, אז בכלל, כי הרי הבורא הוא כל כולו טוב, לא שייך אצלו רע בכלל. אז מתווספים פה איסורים על האיסורים. ואז באים לבקש סליחה מהשני,
או מהבורא, זה סליחות שאנחנו אומרים בחודש אלול. אבל בעצם אנחנו צריכים לבקש סליחה מעצמנו. אנחנו צריכים לבקש בראש ובראשונה סליחה מהנשמה, חלק אלוקה ממעל שבנו, שאנחנו בוגדים בה, ולא מיישמים את את האמת. זה נקרא יצר הרע, כלומר אנחנו נכנעים לכל מיני ציורים רעים דמיוניים. בגלל זה אנחנו בעצמנו נמצאים במועקה, ובגלל זה אנחנו תוקפים את השני. אז כל זה נקרא יצר הרע, כי בעצם זה הכל בנוי על ציורים רעים, דמיוניים. וכואב לו, שבמקום שהאדם צריך לתת שבח להשם, ולומר ברוך הוא אלוקינו, שבראנו לכבודו, היינו שהנבראים מכבדים את השם, הוא רואה שהנהגת העולם היא לא לכבודו יתברך, מטעם שלכל אחד ואחד יש טענות ותביעות, שההנהגה צריכה להיות בהשגחה גלויה, שהשם מנהיג את העולם מבחינת טוב ומיטיב. אז יש המון טענות. והיות שזה לא מגולה, נמצא שאומרים שההנהגה הזו היא לא לכבודו. אז מי זה אומרים? כולם אומרים. עצם זה שהאדם הוא מיוסר, למה אתה מיוסר? בגלל שההנהגה האלוקית היא לא מתאימה לך, ולכן אתה מיוסר. אז בעצם אנחנו אומרים, אם הקדוש ברוך הוא היה מתנהג כראוי לשמו יתברך הטוב והמיטיב, אז בוודאי כולנו היינו שמחים וחיים בגן עדן, ובוודאי כולנו היינו דתיים ומכבדים אחד את השני ושומרים את מצוות התורה. אבל מכיוון שההנהגה האלוקית היא נסתרת, ולפעמים הסתר בתוך הסתר, אז ממילא איזה מין הנהגה זאת? מה הוא רוצה מהחיים שלנו? שיתנהג בטובו הגדול בגלוי, אז הכל יהיה בסדר. והוא מתנהג בצורה הפוכה לחלוטין, אז מה הוא רוצה מהחיים שלנו? נמצא שעל ידי הייסורים שהאדם מרגיש, הוא מוכרח חס ושלום, מוכרח לדבר לשון הרע. עצם הייסורים זה כבר לשון הרע. בזמן האחרון אני מכניס, בימים האחרונים אני מכניס בסרטונים, אני מביא מדרשי חז"ל מאוד מאוד תמוהים, משוגעים לגמרי, ואני מנסה להראות שזה הכל כתוב בשפת קוד. בגלל שיש כאלה באינטרנט שמביאים את המאמרים האלה, ופשוט מחרפים ומגדפים את חכמנו זיכרונם לברכה. הם מראים שהתורה זה פשוט שיגעון, מטורפים לגמרי כולם. אז לכן אני בא ואני מבאר את זה ואני מראה שיש פה חוכמה עמוקה. אבל, אז כולם שואלים שאלות, כמו השאלה הזאת שכתובה פה. מה, הם לא יכלו לדבר ישר? דבר ישר. מה אתה צריך להגיד לי כל מיני דברים שנראים משוגעים לגמרי,
עכשיו בא איזה אחד מסביר שבעצם מדובר פה על עניינים מוסריים והנהגת המידות וכל מיני דברים כאלה. אתה לא יכול לדבר ישר? מה הסיפור פה? היום מישהי שאלה אותי את זה פה. אז השאלה היא בעצם למה הכל מוצפן? למה חכמים כתבו את דבריהם בשפת חידה ומשל, כפי שהרמב״ם אומר? דברי חכמים בשפת חידה ומשל. אז התשובה היא, ואת זה כנראה צריכים להקל את התשובה הזאת, שחכמים לא רצו שכל אחד ייכנס להיכל המלך. חכמים בכוונה תחילה הצפינו את הכל, והם שמו את ההצפנות לפעמים ברעיונות כל כך מטורללים, שאדם שהוא בהמה, אז הוא מבין את זה בראש הבהמי שלו, ואז הוא אומר שהם מטורללים, כל התורה הזאת מטורללת וגמרנו. או שאדם מבין שמדובר על אנשים קדושים, רבי שמעון בר יוחאי וחבריו, שהם בעצם הצפינו את דבריהם תחת מעטה כזה, פשוט בכדי לבחון אותך. הם באים לבחון אותנו. האם אנחנו הולכים בתוך הדעת או למעלה מהדעת? הם באים לשים לנו פה כאילו בדיקה. אתה נכנס למשרד ראש הממשלה, אז בודקים אותך 1,000 בדיקות. תן תעודת זהות, בודקים אם יש לך איזה תיקים פליליים, אם יש לך בעיות עם בנקים, חברות אשראי. בודקים אותך. מי אתה? עד שנותנים לך להיכנס פנימה, זה הרבה בדיקות. חוץ מהבדיקות שבודקים אותך, כן, ממשמשים אותך פיזית, ואת התיקים שלך וכו'. וחוץ מזה, מבקשים כל בדל מידע, להבין אם יש איזה משהו לא תקין בחיים שלך. זה מה שהם עושים פה. המציאות האלוקית הייתה הרבה הרבה יותר יקרה להם מאשר משרד ראש הממשלה. ולכן הם סגרו את הדברים, פשוט סגרו אותם. מישהו בהמה באמת לא יוכל להיכנס ויהיה נזרק החוצה. ברגע שהוא רואה כאלה דברים מטורללים, אז הוא נזרק החוצה וגמר. ומישהו חכם וענב, אז הוא אומר, רגע, רבי שמעון בר יוחאי וחבריו, אנשים מאוד קדושים, בעלי הזוהר, למה הם דיברו ככה? מה הם רצו פה? אז הוא מתחיל לחקור. כמו שהיום כמעט בכל מוסד, יש קודים. אתה מקיש איזה מספר, ואז אתה יכול לפתוח את דלת בית הכנסת. אחרת אתה נשאר בחוץ. אותו דבר גם פה. לפי איכות העבודה העצמית של האדם, אז הוא זוכה לאור אלוקי, והוא זוכה משמיים לראות את הדברים בעמקותם. כמובן שיש פה 125 מדרגות של עמקות, ועל זה אני בכלל לא מדבר. כשאני מדבר, אז אני מדבר איזשהו רעיון פשוט, רק לקחת את המילים, לנסות לקרב אותם לשכל ולתת איזשהו רעיון פשוט. אז יוצא שבעצם הכל מכוסה.
הבורא מכוסה ותורתו מכוסה, הכל מכוסה. גם שם השם כתוב י' כו' כי אנחנו לא אומרים י' כו' כי אנחנו אומרים שם אדנה, לא כמו שאני נכתב אני נקרא. כל זה בא לומר שמבקשים מאיתנו לתרגל אמונה, הליכה למעלה מהדעת, זה מה שמבקשים מאיתנו. אהבה בלב ואמונה בשכל. שני חצאים של אותה מטבע. בעיית הבעיות, בעיה מאוד כבדה, זה שבעולם החרדי לומדים את זה כפשוטו. זה בעיה מאוד חמורה. זאת אומרת, זה באמת בעיה גדולה. זאת אומרת שבעולם החרדי עצמו, ששם לכאורה היו צריכים להיות הרבה יותר מפותחים, מאשר הקליינטים של הטיק טוק. ושם גם לומדים את זה כפשוטו, כאילו ככה, מה שכתוב, הטרלול הזה, זה כבר, זה בעיה מאוד גדולה. יש לזה השלכות מאוד מאוד לא טובות. מה? זה כשלקום במעלדה, אצלך כמה חרדי. כן. אנשים כאילו הולכים מראש בקיר. פעם לא היה מי שישאל שאלות. כאילו הייתה יותר תמימות. אבל היום כבר אין דבר כזה. היום גם הנוער החרדי, בנים, בנות, כבר שואלים שאלות, זה כבר אצל בני העשרה, הנוער החרדי עצמו, זה כבר הדברים האלה כבר לא מתקבלים. נכון, את צודקת, צודקת, אבל בכל זאת. היום יש יותר ויותר התפתחות, ויש כבר שכבה של בנים ובנות שכבר מאוד סקפטיים. כאילו או שהם נשארים מבחוץ דתיים, והם מזלזלים בהכל, כי הם אומרים מה זה, מה, מה זה כל הסיפורי סבתא האלה. ויש מקומות של תמימות עדיין, כן, אבל התמימות הזאת היא מתנפצת. זה לא מחזיק. כי על מה התמימות הזאת נשענת בעצם? על אל תשאל, אל תשאל, אין תשובות, אל תשאל. זה לא מחזיק מעמד הדבר הזה. נשאול. אבל זה גמרא אני מדבר איתך, לא מדבר איתך על קבלה. אני מדבר על גמרות. אני מדבר על התורה, ואני מדבר על גמרות ומדרשים, לא קבלה ולא כלום. בגמרות בעצמם יש דברים מטורפים לגמרי. הגמרות עם פסקי הלכות יש דברים מטורפים. לגמרי. אולי השם רוצה שנהיה בעל תשובה. ש? שאנשים יבררו את הדרך. כן.
נכון? מה? שום דבר. ומה עם הבנים? מה עם הבחורים? לומדים גמרות, מה? מה כתוב פה, מה? הם מטורפים. מה? יכול להיות מה שנעמה אומרת, כאילו בן אדם אומר לעצמו, תשמע, אני לא ממציא את הגלגל עכשיו. כבר כל הדורות למדו את הגמרות האלה, ואם כולם חיו עם זה, אז גם אני אמשיך לחיות עם זה. וגמרנו. בסדר, אז לא מבינים. אז אני לא מבין. לא, זה לא מסתדר. לא, זה לא טוב. הוא שולל את זה, את מה שאת אומרת, בעל הסולם. בעל הסולם אומר שאמונה למעלה מהדעת צריכה להיות בתקשורות שבינינו, שנדון את השני לקו זכות. אבל בלימוד תורה אסור שתהיה אמונה למעלה מהדעת. כך הוא כותב, בלימוד תורה צריך לחקור עד הסוף. הלימוד מיועד ללימוד, לא לאמונה. כל דבר צריך להיות במקום שלו ובזמן שלו. אנשים הופכים את הסדרים. בתקשורת האנושית, אז אני רוצה להבין אותה עד הסוף. למה עשית ככה? בדיוק, תסבירי לי. ובתורה אני מאמין שזה בסדר. אז זה הפוך לגמרי. בתורה אני צריך לחקור עד הסוף ולהבין מה בדיוק הם רצו פה, מה לחקור עד הנקודה האחרונה. ובתקשורות בינינו לבינינו, בינינו לבין האלוקים, שם צריך אמונה. לחקור, לברר. נמצא. משהו מבקש מהשם שייתן לו את כוח האמונה ושיזכה לבחינת טוב ומיטיב. אין זה מטעם שהוא רוצה לקבל טוב בכדי להנות את עצמו, אלא בכדי שלא ידבר לשון הרע חס ושלום, היות שזה כואב לו שהוא מדבר לשון הרע על הבורא. אז מדובר פה על אדם מאוד זך. הוא מבקש מהשם לזכות לטוב האמיתיב, לא בגלל שהוא רוצה ליהנות מהחיים, אלא בגלל שהוא לא יכול לסבול את עצמו, שהוא מדבר לשון הרע על בורא העולם. כלומר, שהוא מצד עצמו רוצה להאמין למעלה מהדעת, שהשם מנהיג את העולם בבחינת טוב ומיטיב. והוא רוצה שהאמונה שלו תהיה מספיקה בהרגשה גמורה, כאילו היא בתוך הדעת. לכן כשעוסק בתורה ומצוות הוא רוצה בהמשכת אור השם, ולא להנעת עצמו הוא דורש, אלא שלא יכול לסבול את זה, שלא יכול להצדיק את השגחתו יתברך, שהיא בבחינת טוב ומיטיב. וזה גורם לו ייסורים, היות שהוא מחלל את שם השם, ששמו הוא הטוב והמיטיב, והגוף שלו טוען אחרת, ולא יכול להצדיק את השגחתו יתברך, משום שהוא נמצא במצב הפירוט. וזה נקרא שמצב הפירוט סנו ומאוס אצלו. וכשיש לו האיסורים האלו, אז השם שומע תפילתו ומקרבו אליו וזוכה לדבקות. ואת אם האיסורים, כל מקום שהאיסורים והבקשות והאכפתיות של האדם הם באים בגלל אהבת הזולת, אז הבקשות שלו נענות. זה כתוב בכמה וכמה מקומות שבזמן שאדם לא מבקש סתם ליהנות מהחיים, אלא שהוא רוצה לתקן את עצמו ואחרים בהשפעה, בנתינה, באמונה, זה מה שהוא רוצה. אז אלו הם תפילות טובות.
כשיש לו האיסורים האלו, אז השם שומע תפילתו. מה פירוש? ואם יש לו איסורים אחרים, אז הוא לא שומע. אז זה לא הכוונה כאן לשמיעה חיצונית, הכוונה לקליטה. האם השם מקבל את תפילתו? שומע הכוונה מקבל. לשמוע הוא שומע ומודע לכל סוגי התפילות שלנו. הרי הוא בעצמו מעורב בתוך התפילות שלנו. אז אם התפילות שלנו הן יותר תפילות אגואיסטיות, אז הן לא מתקבלות. ככל שהתפילות הן תפילות יותר אלטרואיסטיות, אז הן יותר יתקבלו. ואז נאמר, כיתרון האור מתוך החושך. זאת אומרת, האיסורים האלו שכואב לו על זה שהוא מדבר לשון הרע על הבורא, על זה שהוא נפרד מהבורא, זה מביא אור גדול. זה שאומר יתרון ארץ בקולו, ארץ היינו הבריאה, בקול הוא שעל ידי היתרון, היינו שרואים את ההבדל בין המצב של הפירוד למצב הדבקות, על ידי זה זוכים להיות דבוק בקול. יתרון ארץ בקולו. שעל ידי היתרון שרואים את ההבדל, היתרון בין מצב הדבקות למצב הפירות, על ידי זה זוכים להיות דבוק בכל, כי הבורא נקרא שורש הכל. סיימנו. שאלות? אני שומע. שבוע הבא מה? כרגיל. שבוע הבא זה 15.9. זה כרגיל. במהלך החגים נעשה לפי היכולת. מה? כן. ואם אדם מרגיש שזה לא כואב לו, אז זה המצב שלו שלו. אם אדם מרגיש שלא כואב לו, אז מה השאלה? על מה כן כואב לו? על עצמו? לא כואב לו. אז כואב לו על זה שלא כואב לו? זה טוב. השבוע הבא זה רגיל וזה ה-17.